נראה היום בעזרת השם פרק י"ב. אומר רבי חיים מוולוז'ין, ומה שהנפש רוח נשמה של האדם, אין ביכולתם לקשר העולמות עד רידתם למטה בגוף האדם כנזכר לאל, כי לתקן עולם העשייה וצריכו בהכרח להתלבש בגוף בעולם המעשה. וכן מצינו כמה מקראות המדברים באלו הגימל בחינות הנזכרים לאל. מכאן רב חיים וולוז'ין בשלושת הפרקים הבאים, פרק י"ב, י"ג וי"ד, הוא מדבר על המשמעות של המעשה, זה בפרק י"ב, המשמעות של הדיבור של האדם, כמה כוח יש בדיבור, זה פרק י"ג, ופרק י"ד מדבר על כוח המחשבה. אז היום נראה בעזרת השם מה שהוא מדבר על כוח המעשה שהאדם עושה בעולם. על זה הוא אומר שמה שהנפש רוח ונשמה של האדם, אין ביכולתם לקשר העולמות עד רידתם למטה בגוף האדם. למעלה הוא הסביר שהאדם יש לו כוח שהוא כלול בכל הכוחות שבבריאה, אפילו המלאכים, שזה מה שהזכיר הגאון מווילנה, שנעשה אדם שכל אחד נתן מכוחו, שהקדוש ברוך הוא ברא את הכל, אבל נתן הוראה לכל אחד שייתן ממה שקיבל לאדם. והאדם יש בו את כל מה שיש בכל הבריאה כולה, ממש עולם קטן, מעולם המלאכים ועד העולם הגשמי, הכל יש באדם. אבל כשאדם פועל כאן, מיד מפעיל את כל המערכות העליונות, עד כדי כך שאפילו המלאכים לא יכולים לומר קדושה כל זמן שהאדם לא אמר כאן. הוא אומר, הוא הסביר למעלה, שזה לא רק שהמלאכים מכבדים את האדם, אלא הם לא מסוגלים. הם עומדים בלי לזוז. עד שאנחנו יכולים מכאן להפעיל את האומרים פה קדושה, וזה מעורר אותם, נותן להם כמו את הכוח ואת היכולת לומר קדושה למעלה, ועל ידי האמירה שלהם מתחילות כל המערכות העליונות לפעול, ויורד שפע והערות גדולות. אבל הוא אומר, הרי מי זה האדם? זה הנשמה, נפש רוח נשמה של האדם. אז למה שכל זה לא יפעל כשנמצא שם למעלה בעולמות העליונים לפני שיורד לעולם הזה? על זה הוא אומר, ומה שהנפש רוח נשמה של האדם, אין ביכולתם לקשר העולמות עד רידתם למטה בגוף האדם, שדבר לא הגיוני. שהנשמה הרוחנית לא יכולה לפעול, נכנסת לגוף, עכשיו היא יכולה לפעול. מה ההיגיון בזה? אז הוא מסביר כי לתקן עולם העשייה, הוא צריכו בהכרח להתלבש בגוף בעולם המעשה. יש עולם האצילות, אחר כך בריאה, אחר כך יצירה, אחר כך עשייה. העולם הגשמי נמצא בתחתית של עולם העשייה, וצריך לתקן גם את העולם הגשמי. לכן הקדוש ברוך הוא סידר בצורה כזו, שרק כשהנשמה יורדת לגוף, רק כשאדם נמצא בעולם הזה, אז הוא יכול להתחיל לפעול שעל ידי זה הוא מתקן את עולם העשייה, על ידי שהוא משתמש בגוף החומרי. וכן מצינו בכמה מקראות המדברים באלו הגימל בחירות הנזכרים לאל. עכשיו הוא מסביר, בעניין ההתעוררות של למעלה על ידי בחינת המעשה, כלומר ההשפעה שיש בעולמות העליונים על ידי המעשים שאדם עושה בעולם הזה, מה זה מעשים? נותן צדקה, מניח תפילין, זה מעשה שאדם עושה בעולם הזה. אמר דוד המלך עליו השלום, היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. ולפי פשוטו היה ראוי לומר, המבין כל מעשיהם. המילה אל מיותרת כאן. מה זה המבין אל כל מעשיהם? המבין כל מעשיהם, שהקדוש ברוך הוא מבין את המעשים של בני אדם. מה זה אל כל מעשיהם? רוצה לומר, הנוגע למעשיהם. והיינו, שהוא היוצרה מתברך שמו, היודע ומבין עד איכן מעשיהם מגיעים ונוגעים בתיקוני העולמות, או להפך חס ושלום. אז כשכתוב הקדוש ברוך הוא יוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם, זה לא שקדוש ברוך הוא רק מבין את המעשים של האדם, אלא את ההשלכות אל כל מעשיהם, אל כל המקומות שהמעשים של האדם משפיעים שם. זה אומר שקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את הכל, יודע את המשקל הנכון של כל מעשה שהאדם עושה בעולם הזה, בין לטובה או חס ושלום לרעה. וכן קהלת אמר כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם. ולא אמר כי האלוקים יביא במשפט את כל מעשה. הניסוח כאן, כי את כל מעשה האלוקים יביא במשפט. היה צריך להיות שהאלוקים יביא את כל מעשה. צריך להתחיל באלוקים. כי האלוקים יביא במשפט. אז מה זה כי את כל מעשה האלוקים? אז הוא אומר על דרך הסוד, פשט זה פשט, אבל על דרך הסוד, זה, אתה מחבר את זה ביחד. כי את כל מעשה האלוקים. והיינו, כי אלוקים פירושו בעל הכוחות כולם. ובעת עמוד האדם למשפט לפניו יתברך שמו, לא ידונו את המעשה לבדה כפי שהיא, אך יחשבו גם כל מה שגרם וסיבב על ידי מעשיו עם טוב ועם רע בכל הכוחות והעולמות. זהו אומרו מעשה האלוקים. דיברנו כבר בעבר שפירוש המילה אל בעברית זה כוח, כמו יש לאל ידי לעשות עמכם רע, שאמר לבן. אל זה כוח.
וכתוב בראשית ברא אלוקים. ברא זה לשון יחיד, כי הבורא הוא יחיד. אז למה אלוקים לשון רבים? בעל כל הכוחות כולם. אלוקים פירושו בעל כל הכוחות כולם. והאדם גם הוא בעל כל הכוחות כולם. הקדוש ברוך הוא נתן באדם את כל הכוחות שיש בבריאה. בצלם אלוקים עשה את האדם. עשה את האדם כזה גדול מבחינה רוחנית שבמעשים שלו משפיע על הכל כמו בורא עולם בעצמו. לכן הוא אומר מה שכתוב כאן, כי את כל מעשה האלוקים, המילה האלוקים היא הולכת גם קדימה גם אחורה. יש הרבה פסוקים כאלה שאותה מילה משמשת כאילו היא כתובה פעמיים. אז כאילו כתוב כך, כי את כל מעשה האלוקים, כלומר כל הכוחות כולם שהאדם עשה, האלוקים יביא במשפט. כי מה שהאדם עשה עם הכוחות שלו, הוא עשה מעשה, אבל המעשה הזה יש לו גם השפעה של כוחות שונים. זה השתלשלות. זה כמו שיש איזה, כמו כאלה, לוחות כאלה קטנים של דומינו, הוא נותן מכה כאן וזה עובר לשם, מתגלגל, וזה מפעיל פתאום לאט לאט מערכות עצומות, חשמלים ודברים מדהימים. עד כמה מכונות ומפעלים מתחילים לעבוד רק על ידי שהוא נתן מכה קלה כאן. גם האדם בעולם הזה פועל כאן, משפיע את כל העולמות כולם. משל למה הדבר דומה? כפתור, מפעל שיש בו כפתורים, הכפתורים הם זולים, כמה עולה כפתור? כלום, שום דבר. אבל עם הכפתור הזה אתה מפעיל מערכות ששוות מיליארדים. אתה לוחץ על הכפתור הזה, המעשה הוא מעשה קטן, הכפתור עצמו שווה פרוטות, אבל יש לו כוח להפעיל מערכות ששוות מיליארדים. ככה האדם בעולם הזה פועל, מעשה קטן בגוף שלו, אבל יש את המעשה שהוא גורם את כל הכוחות כולם, ועל זה הוא אומר שהאלוקים דן את האדם הן לטובה והן חס ושלום להפך, על כל מעשה שהוא עושה, לא רק על המעשה עצמו. הוא למשל בסך הכל למד תורה. מה מרגיש? עכשיו בסך הכל ישבתי כמה דקות, היה לי משעמם, הוצאתי חומש, הוצאתי ספר הלכות, ולמדתי קצת הלכות. במקום לשמוע חדשות, במקום לפתוח עיתון שהוא נקי לחלוטין, אבל אמרתי חבל על הזמן, במקום זה נשב ונלמד. אז מה הוא עשה באותה שעה? הוא בסך הכל אומר, עשיתי דבר קטן, רק מצווה קטנה. אבל באותה שעה, מה שהדיבורים שלו, מה שהמעשים שלו, המצוות שלו, משפיעים בכל העולמות כולם, גם בעולם שלנו, יכול באותה שעה להציל אנשים שנמצאים בסכנה על ידי כוח התורה שלו, יכול להוריד שפע לעולם, לבטל גזרות, לתקן מאזנים, חוץ ממה שנותן אורות בכל העולמות כולם. אז כשמגיע לעולם האמת, מקבל שכר, הוא נדהם. הוא רואה אני מקבל שכר על מה? בסך הכל על איזה דיבור, על איזה מעשה שעשיתי, ובפועל זה הרבה הרבה יותר מכפי שהאדם חושב. וכך גם להפך, אם חס ושלום עושה מעשה לא טוב, גם כן אותו דבר. הוא עושה מעשה קטן, אומר, מה, זה עבירה קטנה, מה יש בזה? אבל הוא רואה את ההשלכות של זה, והאלוקים מביא את כל המעשה. זאת אומרת, גם את ההשלכות של המעשה. לכן אומר, את כל מעשה האלוקים, כלומר המעשה שממנו יוצא כל הכוחות, גם זה האלוקים מביא במשפט על כל נעלם. ואמר, כי את כל המעשה, ולא על כל מעשה. טוב, הוא מדייק בפסוק. מה זה את כל מעשה? את האדם מביאים לדין, לא את המעשה. מה זה כי את כל המעשה האלוקים מביא במשפט? את המעשה הוא מביא, את האדם מביאים למשפט. לכן הוא אומר, ואמר כי את כל מעשה, ולא על כל מעשה, שמשמע שהאדם נידון על כל מעשה, העניין, כמו שאמר, כי פועל אדם ישלם לו. מה זה פועל אדם ישלם לו? המעשה של האדם זה התשלום. והוא כמו שנתבאר למעלה, שמעט שעולה על תוהר מחשבת האדם לעשות מצווה, כשאדם רק עולה איזה הבזק, היום יודעים גם שכשאדם מתחיל לחשוב, במוח יש כמו אורות כאלה שנדלקים, כמו מנורות נדלקות, יש קישורים כאלה של המוח, יש ממש כמו בחשמל. היום ממש אפשר להבין יותר מה שהוא אומר כאן. שמעט שעולה על תוהר מחשבת האדם לעשות מצווה, תכף נעשה רישומו למעלה בשורשו העליון. הוא רק מהרהר, אני עכשיו אלך ללמוד, אלך לשיעור, נלך לעשות איזה מצווה, מיד בעולמות העליונים כבר נדלקים האורות האלה, של עכשיו האדם הזה חושב לעשות מצווה. לבנות ולנטוע כמה עולמות וכוחות עליונים. ההשלכה של אפילו המחשבה לבד שעכשיו הולך לעשות מצווה, כבר בעולמות העליונים, לבנות ולנטוע כמה עולמות וכוחות עליונים, שאנחנו אומרים את המילים, אבל לא מבינים באמת את ההיקף של הדברים, כמו שגדולי ישראל האמיתיים מבינים. כמו שכתוב, ועשים דבריי בפיך, לנטוע שמיים וליסוד ארץ. הקדוש ברוך אומר לאדם, נתתי לך כוח לדבר, ועל ידי זה לנטוע שמיים וליסוד ארץ. וכמאמרם זיכרונם לברכה, אל תקרא בנייך, אלא בונייך. זה משפט שכולם מכירים אותו, מה שכתוב בפסוק, ורב שלום בנייך. מי זה? זה תלמידי חכמים שמרבים שלום בעולם. אומרת הגמרא, אל תקרא בנייך, אלא בונייך. לכאורה בנייך ובונייך זה שני עולמות. בנייך זה הילדים שלך. בונייך
זה אלה שבונים. איך זה מסתדר? על זה הוא אומר שמכיוון שהרי ידוע שהתורה לא מנוקדת, כל הפסוקים לא מנוקדים. אז בפשט אתה קורא בנייך, אבל תנקד בצורה שונה, הבנייך הופך להיות בונייך, אם רק משנים את הניקוד. שעל פי הפשט נדבר על הבנים שלך, אבל פי הסוד על הבונים שאלה התלמידי חכמים. ולמה נקראים בונים? כי כל פעולה שהם עושים כאן בעולם הזה, מיד בונים בעולמות העליונים. שמזכנו שנזכה להגיע באמת לדרגות הראויות האלה. היינו בפרק י"ב, שבו רבי חיים מוולוז'ין עומד על גדולת המעשה של האדם, והסביר לנו שכשהאדם עושה מעשה טוב או מעשה רע, זה לא שהוא עשה מעשה ואז מקבל שכר על אותו מעשה, שאלה שני דברים נפרדים. אלא המעשה עצמו הוא יוצר, הוא עצמו הופך להיות השכר. והוא מסביר את הדברים. זה הביא את הפסוק, כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט על כל נעלם, ואמר, כי את כל מעשה, ולא על כל מעשה. היה צריך לומר, אם מדובר שהקדוש ברוך הוא יביא את האדם במשפט על כל מעשה שהוא עושה, אז איך היה צריך להיות כתוב בפסוק? כי על כל מעשה יביא האלוקים במשפט. ופה מה כתוב? כי את כל מעשה, את המעשה עצמו יביא האלוקים במשפט. העניין, כמו שאמר, כי פועל אדם ישלם לו. כלומר, הפעולה של האדם זה גם התשלום שלו. והוא כמו שנתבאר למעלה, שמעט שעולה על תואר מחשבת האדם לעשות מצווה, רק מתנוצץ לו בראש המחשבה הזאת, שהוא עכשיו רוצה ללכת ולעשות מצווה, תכף נעשה רישומו למעלה בשורשו העליון, לבנות ולנטוע כמה עולמות וכוחות עליונים. מיד באותה שעה, זה כמו שהוא ידליק כאן, נדלק לו משהו במוח, מיד נדלקים אורות בעולמות העליונים על דרך המשל, ונבנים כמה עולמות וכוחות עליונים. אין לנו הבנה עד כמה המשקל, אמרנו זה דומה לכפתור שאדם לוחץ עליו כאן, והכפתור לא עולה הרבה, אבל הוא מיד מפעיל מכונות ומכשירים ומטוסים ששווים מיליארדים. כמו שכתוב, ואשים דבריי בפיך וגומר, לנטוע שמיים, וכמאמרם זיכרונם לברכה, אל תקרא בנייך, אלא בונייך, כמו שנתבאר לאל. אל תקרא בנייך, זה נאמר על תלמידי חכמים, שמרבים שלום בעולם, שנאמר ורב שלום בנייך, לכאורה זה בנייך על בני ירושלים. אבל אין ניקוד בפסוקי התורה, ואפשר לקרוא שם בונייך, בפסוק הזה בתהילים. לומר שהתלמידי חכמים הם בונים במעשים שלהם, בונים בעולמות העליונים. וממילא מתעורר וממשיך גם עליו אור מקיף מהקדושה העליונה, והוא המסייעו לגומרה. ואחר גומרו המצווה, הקדושה והאור מסתלק לשורשו. וזהו עניין שכר העולם הבא, שהוא מעשה ידי האדם עצמו, שאחר פרידת נפשו מהגוף, הוא העולה להתעדן ולהסביע נפשו בצחצחות האורות והכוחות והעולמות הקדושים, שנתווספו ונתרבו ממעשיו הטובים. כלומר, האדם פה מהרהר לעשות מצווה, מיד מתחיל להפעיל מערכות עליונות למעלה, יורד עליו אור של קדושה, אור מקיף מלמעלה, שמתחבר לנשמתו על ידי המחשבה שלו שהתחיל, ואז הוא מסיים את המעשה של המצווה, אקרא לאלוקים עליון, לאל גומר עליי. הוא מתחיל, ואז שלו תסיית הדשמיה גם לסיים את המצווה, ולאחר שעוזב את העולם הזה ובא לעולם הבא, איפה הוא מתענג על השם ונהנה מזיו שכינתו? במצוות עצמם שהוא עשה, כי המצוות עצמם הם שבונים את העולמות העליונים, הכל בעצם עניין אחד, מקשה אחת. וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. פה רואים רבי חיים מוולוז'ין מלמד אותנו איך לדקדק בלשון חז"ל, איך לדקדק בלשון הפסוקים, כמה כל מילה מדויקת. הוא אומר, מה זה כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא? כולנו אומרים את המשפט, אבל אם אנחנו היינו מנסחים, איך היינו אומרים? כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, או כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא? היה צריך להיות, כל ישראל יש להם חלק בעולם הבא, יש לך חלק בבית, בעולם הבא. אז הוא אומר, וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ולא אמרו בעולם הבא, שמשמעו היה שהעולם הבא הוא מוכן מעת הבריאה, עניין ודבר לעצמו, ואם יצדק האדם, יתנו לו בשכרו חלק ממנו. הוא אומר, במבט של ילדים, איך הם מבינים? מה זה העולם הבא? יש מקום עולם הבא שהוא כבר מוכן וקבוע. אתה עושה מצוות, יתנו לך רשות להיכנס לשם. ככה זה נראה בפשטות, אבל הוא אומר, בעומק זה לא ככה. זה לא שיש לכל אדם חלק בעולם הבא שהוא כבר מוכן, אלא האדם עצמו הוא יוצר את העולם הבא שלו. וזה מה שהוא ממשיך ואומר. אבל האמת,
שהעולם הבא הוא מעשה ידי האדם עצמו, שירחיב והוסיף והתקין חלק לעצמו במעשיו. כל אדם, לפי הדרגה שלו, לפי הניסיונות שיש לו, למשל, מה זה שאמרו, לפום צערה אגרה, שניים עושים את אותו מעשה, שניים התגברו על כעס, אבל האחד הוא טיפוס כעסן, ככה הוא נולד, יש לו טבע של כעסן. השני נולד רגוע, שניהם היו באותו ניסיון ושניהם התגברו. העולם הבא של שניהם זה אותו דבר, יבואו לעולם הבא, יקבלו את אותו שכר, ודאי שלא. זה שהיה לו מאוד קשה והוא התגבר יותר, הוא בנה עולם עצום. כי זה לא שיש איזה עולם מוכן שאתה הולך עכשיו להיכנס אליו. אם זה היה עולם מוכן, אז שניהם נכנסים לאותו מקום. אבל יש כאן יצירה שהאדם יוצר בעצמו. שירחיב והוסיף והתקין חלק לעצמו במעשיו. לכן אמר שכל ישראל יש להם לכל אחד חלק הקדושה והאורות והצחצחות שהתקין והוסיף לעולם הבא ממעשיו הטובים. זה פירוש לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לפי מה שהוא עשה ויצר לעצמו, לכן נקרא לעולם הבא. אגב, יש השואלים, אם כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אז אם כך, גם מי שלא מקיים מצוות, יש לו חלק לעולם הבא. אבל הם לא שמים לב ששם במקור, איפה שכתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מכירים את המשפט הזה ממה שבתפילה של שחרית בבוקר, בסוף מוסף, אומרים את הנוסח הזה. אבל שם הביאו רק את ההתחלה, לא הביאו את ההמשך. מה כתוב שם בהמשך בגמרא? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. אחר כך יש רשימה ארוכה של כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. אז אם האדם זוכר רק את ההתחלה, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, אבל לא זוכר חוץ מאלה ואלה ואלה, אז הוא חושב שמה שיעשה יש לו חלק לעולם הבא. אבל צריך לדעת, יש שם את ההמשך הזה. על כל פנים פה דייק בלשון, שיש לכל אחד חלק הקדושה והצחצחות שיתקין והוסיף לעולם הבא. לכן נקרא לעולם הבא מה שאתה שולח לעולם הבא, במעשים שלך, מה שאתה בונה ועושה שם, ממעשיו הטובים. עד כאן זה מהצד החיובי. עכשיו הוא אומר, תדע שזה גם הפוך, לצד השלילי. וכן עונש הגיהנום עניינו גם כן שהחטא עצמו הוא עונשו. כמו שכתוב, אבונותיו ילכדונו את הרשע, ובחבלי חטאתו יתמך. האבונות הם ילכדו את הרשע. תייסרך רעתך, מה זה תייסרך רעתך? הרע עצמו שהאדם עושה, זה מה שמייסר אותו אחר כך. כמו שנתבאר, שכאשר האדם עושה אחת ממצוות השם אשר לא תעשנה, הפגם והחורבן נרשם חס ושלום תכף למעלה בשורשו. ולעומת זה, היא מלאה החורבה. מה פירוש? היא מלאה החורבה, שכשאדם מחריב חס ושלום ומקלקל, תכף הסיטרה אחרה נכנס וממלא את המקום. אם הוא היה בונה שם עניין רוחני, אז כל הקדושה הייתה מקבלת את המקום הזה. אבל אם הוא חס ושלום הורס ומחריב, אז הוא נותן כניסה לסיטרה אחרה. זה היא מלאה החרובה, שאיפה שפה מחריבים, הם ממלאים, וכן להפך. כשאדם מתגבר על היצרים, אז הקדושה לוקחת מהסיטרה אחרה. ולעומת זה, היא מלאה החורבה, הוא מקים ומגביר כוחות וחילי התומעה והקליפות. הרחמן יתברך שמו יצילנו. מה זה קליפות? כמו שיש פרי ויש קליפה, אוכלים את הפרי, הקליפה לא ראויה לאכילה. על דרך המשל, בעולמות העליונים, יש את העיקר ויש את הקליפות, שזה שייך יותר לסיטרה אחרה. ומשם, אחרי שאדם נכשל בדברים האלה, ממשיך גם על עצמו רוח התומעה שמלפפתו בעת עשיית האבון. ואחר עשותו, כשהוא מסיים את העבירה, הרוח תומעה מסתלק למקומו. והוא בחייו בגיהינום ממש, המקיפו בעת עשיית החטא. רק שאינו מרגיש עדיין עד אחר פטירתו, שנלכד אז ברשת אשר הכין הן כוחות התומעה והמזיקין שנבראו ממעשיו. כלומר, כשאדם חוטא, באותה שהרוח התומעה עוטפת אותו על ידי שהוא מושך על עצמו דברים לא טובים, בחר בדרך לא טובה, אז הוא כאילו נותן רשות כניסה לסיטרה אחרה להשתלט עליו. ואז הוא עצמו באותה שעה, כמו שהוא נמצא בגיהינום, שרק הוא לא מרגיש, כי הוא עכשיו בתוך הגוף, אבל הוא נמצא במקום לא טוב. ואחרי שהוא סיים את העבירה, אותה רוח טומאה חוזרת למקומה, אבל עכשיו יש פה יצירה של מקום מקולקל והרסני ומשחית עבורו. אחר כך איפה הוא נענש? במקום הזה שהוא יצר בידיים. זה לא שיש איזה גיהינום מסוים, שאומרים לו תעשה עבירה, אז הוא ילך לשם. אלא לאיזה גיהינום הוא נכנס? הגיהינום שהוא יצר לעצמו. מה שהוא עם העבירה שלו יצר באותה שעה של החטא. וזהו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, רשעים מעמיקים להם גיהינום, רוצה לומר, שהן עצמם מעמיקים לעצמם הגיהינום. הוא אומר, הנוסח הזה, רשעים מעמיקים להם גיהינום, לא הכוונה שיש מישהו אחר שמעמיק עבורם, אלא הם עצמם מעמיקים לעצמם. ומרחיבים אותו ומבעירים אותו בחטאיהם. כלומר, הקדוש ברוך הוא יצר את הבסיס של האפשרות הזו, של האיסורים של העולם הבא, והרשע עצמו במעשים שלו, המעשה הוא עצמו יוצר ומרחיב ומבעיר אותו
בחטאיו, ואחר כך לאיפה הוא הולך, לאיפה שהוא יצר. זה הפירוש, תייסרך רעתך. שהרע שהאדם עושה, זה מייסר אותו. וכמו שכתוב, הן כולכם קודחי אש וגומר, לכו באור אשכם, באש של האש שלכם, מה זה שלכם, שאתם יצרתם, ובזיקות ביארתם, במה שאתם ביארתם, מידי הייתה זאת לכם. כלומר, הקדוש ברוך הוא נותן את הבחירה לאדם, והוא אחר כך מחליט איך לעשות. לכן הוא ממשיך ואומר, רב חיים וולוז'ין, כשתפסו אנשי כנסת הגדולה ליצר הרע, נכבה אז גם הגיהינום מעצמו, כמו שכתוב בזוהר תרומה קופתת רש עמוד ב', כגוונה דחייביה מתחממן בנורה דייצר הרע, באופן שהחייבים, כלומר רשעים, אלה שחייבים במעשיהם, מתחממים באש של היצר הרע. זאת אומרת, איפה העונש שלהם, איפה האיסורים שלהם? באש של היצר הרע בעצמו, בכל חימומה וחימומה. הכי יתוקד נורה דגיהינום, כך יוקד את האש של הגיהינום. זמנה חדה, פעם אחת אומר הזוהר, לא ישתקח יצר הרע בעלמה. לא היה יצר הרע בעולם, זה בזמן, כמו שהגמרא מספרת, שאנשי כנסת הגדולה תפסו את היצר הרע, ובתחילה ביקשו לבטל יצר הרע של עבודה זרה ושל גילוי עריות. אבל כשביטלו את היצר הרע של תאוות הנשים, אפילו תרנגולות ובעלי חיים, כולם הפסיקו לפעול כדרך העולם, וזה לא היה שייך. לכן החזירו את השאירו אותו, את היצר הרע הזה, ביטלות של עבודה זרה, השאירו את היצר הרע של תאוות הנשים, אבל ביטלו את התאווה שאז היו מתאווים, אדם היה מתאווה לעריות ממש, כמו לאמו, לביתו, לאחותו, את זה כן ביטלו מהעולם. זמנה חדה לה השתקח יצר הרע בעלמה וכו', וכל ההוא זמנה, כל אותו זמן שהיצר הרע לא היה בעולם, קבע נורה דגיהינום, ולה יתוקד כלל. גם האש של הגיהינום הפסיק להיות נוצר. אלה שכבר היו, יש להם את החטאים שלהם, אז הם היו, אבל ליצור מחדש אש של גיהינום מתבטל. ההדר יצר הרע להתרה, שרו חייבי עלמה להתחממה בה. שרי נורה דגיהינום להתוקדה. שוב, חזרו אלה של הרשעים שבעולם להתחמם ביצר הרע, כלומר לעשות עבירות, אז שוב חזר האש של הגיהינום לבעור. דעה גיהינום לא יתוקד, שהרי גיהינום לא בוער, אלא בחמימו דתוקפה דיצר הרע דחייביה. רק כתוצאה מהחום, מהבערה של אותם רשעים, שהם בעצם מתחממים ביצר הרע, ובזה מבערים את הגיהינום. יש זוהר מעניין בפרשת תולדות, הזוהר מספר שרבי יצחק ברבי יוסי פגש את רבי יהודה. הוא היה הולך מקפוטקיה ללוד, ובדרך פגש את רבי יהודה. ואמר לו שיש שאלה לחכמים של בית המדרש, למה כשאנשי כנסת הגדולה תפסו את היצר הרע, שהיה בידיים שלהם המלאך הזה של הסמך מהם, וביטלו את העבודה זרה, וביטלו את היצר של העריות ממש, למה לא ביטלו אותו לגמרי, והיו משאירים רק בזמן שבעל צריך את אשתו, באותם זמנים, בלבד שהיצר הרע הזה יהיה. אבל שאר כל הזמן שלא יהיה היצר הרע הזה. למה לא עשו בצורה כזו? ענה לו רבי יהודה, שאם, זו תשובה מדהימה מה שענה לו, הוא אומר, אם היו מבטלים את היצר הרע לחלוטין, של התאווה הזאת, לא היה האדם מרגיש מתיקות בלימוד תורה. מה הקשר בין הדברים? הוא אומר לו שהמתיקות שהאדם מרגיש בלימוד תורה, זה מקביל ונובע מאותו שורש של ההנאה שיש לאדם באותו יצר. וזה הסיבה גם שכותב הרמב״ם, אין מחשבת עריות מתגברת, אלא בלב הפנוי מהחוכמה. אדם שהוא לב הפנוי מחוכמת התורה, אז היצר הרע מתחיל לבעור בו. ועל התורה הקדושה נאמר, איילת אהבים ויעלת חן, דדיה ירבוך בכל עת. כלומר, ההנאה היחידה, העונג היחיד, שיכול לבטל ולהחליף את תאוות הנשים, זה ההנאה שיש לאדם מלימוד תורה. הזוהר הקדוש מחדש שזה נובע מאותו יסוד. ואם היה מתבטל זה, גם זה היה מתבטל. וכשהאדם מקדש את עצמו בלימוד תורה, מתאהב בלימוד תורה, כל היצר הרע האחר הולך ומתבטל אצלו. כמה שמתמלא יותר בתורה, כך יוצא היצר השני. נמשיך את דברי רב חיים וולוז'ין. זהו שאמר הכתוב, כי פועל אדם ישלם לו. שהפעולה עצמה הטובה היא עם רחס ושלום, היא עצמה התשלומין שלו כנזכר לאל. ועיין זוהר פרשת קורח. וזהו שאמרו באבות, ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה עבירה. כלומר, שהשכר של המצווה היא המצווה עצמה. לא מצווה נוספת כמו פשט הדברים, אלא על פי הסוד, המצווה עצמה היא השכר, מה שהאדם עשה. וכך גם העבירה, כי זה מה שיוצר עבורו את החלק לעולם הבא.
זהו שכתוב כי את כל מעשה האלוהים יביא במשפט, רוצה לומר, המעשה עצמו, העומדת ונרשמת כמו שהיא, כמו שנתבאר לאל. ולכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרנו, יוותרו חייו. אדם שאומר, אז מה אם חטאתי? הקדוש ברוך הוא יוותר לי. אז כתוב, יוותרו חייו, וזה לא מובן, למה יוותרו חייו? וכן הוא בירושלמי, הוא בבראשית רבה וכו', ולכאורה ייפלא, הלא אפילו אדם איש חסד מתנהג במידת הוותרנות, אז למה שהקדוש ברוך הוא לא יוותר? אמנם הוא כמו שכתבנו לאל, שאינו על דרך העונש ונקימה חס ושלום, כשאדם נענש, זה לא שקדוש ברוך הוא נוקם באדם, לא שמעת בקולי, תקבל מכה. רק חטאים תרדף רעה, שהחטא עצמו הוא עונשו. כי מעת הבריאה קבע הוא התברך שמו כל סדרי הנהגת העולמות, שיהיו תלויים כפי התעוררות מעשי האדם הטובים עם רעים חס ושלום. זה טבע שקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה, שהאדם מפעיל ויוצר. שכל מעשיו וענייניו נרשמים מעליהם, כל אחד במקורו ושורשו. והוא מוכרח לקבל דינו על ידי אותם כוחות טומאה שיגביר במעשיו. כפי ערך ועניין הפגם, לפי מה שהוא פגם, כך הוא יצר, ממילא זה מתחיל לעבוד, זה לא שהקדוש ברוך הוא עכשיו הולך ומעניש אותו באיזה יוזמה עצמית, אלא יש טבע בבריאה, שאם האדם חוטא, אז הוא יוצר את המערכת, שאחר כך הוא נכנס לתוכה ושם מקבל מה שהוא צריך. ובזה ממילא יתוגן הפגם של העולמות ושל נפשו, שעל ידי שאדם מתייסר באותם איסורים, זה עצמו גם לטובתו, כי על ידי זה הוא מתוקן. או על ידי כוח התשובה שמגעת את שורשה העליון עולם התשובה. על מה דחרו ונהירו דחולה. ומשם מתעצל ונשפע תוספת קדושה עליונה ואור מבהיק להתם ולחלות כל טומאה ולתקן העולמות כמקודם. וביתרון אור חדש מעולם התשובה מופיע עליהם. כלומר, או על ידי האיסורים האדם מתנקה, או על ידי התשובה שהוא עושה, שמתחרט על העבר, מקבל על העתיד ומתוודא, שעולם התשובה זה היכל מיוחד של אור וניקיון מוחלט, של חירות ושחרור מוחלט, לזאת אין שייך ותרנות בזה. וזהו שאמרו באבות, וכל מעשיך בספר נכתבים, היינו שמעצמם נכתבים ונרשמים למעלה. והאדם מקבל את שלו על פי מעשיו, בין אם חלילה לרע ובין אם לטובה. שמזכנו שנזכה להגיע לשלמות הרוחנית הראויה.